לפני 30 שנה נהרג בהתנגשות ראש הממשלה יצחק רבין. ועדיין יש כאלה שתוהים, אבל מי עשה את זה? יש כאלה שעדיין יטענו שהשב"כ רצח את ראש הממשלה יצחק רבין. דהיינו, ראש הממשלה יצחק רבין, שהוא ממונה על השב"כ, נתן הוראה לשב"כ להרוג את ראש הממשלה יצחק רבין. כל המלל הנבוב הזה בעצם מפריע לגנות את הסכמי אוסלו כראוי, ולדרוש את שחרור כל היהודים היושבים בבתי סוהר בגין פעילות יהודית כלשהי.